פרשת מצורע, בסדר? מתארת את הנגעים הבאים בגופו של היהודי, בבגדיו ובביתו. הגמרא במסכת ערכין, דף ט"ו, עמוד א', מציינת את שבע הסיבות לנגעים, וכך נאמר. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יוחנן, על שבעה דברים נגעים באים, על לשון הרע, ועל שפיכות דמים, ועל שבועת שווא, ועל גילוי עריות, ועל גסות הרוח, ועל הגזל, ועל צרות העין. כל הסיבות לנגעים קשורות למצוות שבין אדם לחברו. כך למשל, מבין שלוש המצוות שיש להיהרג עליהן ולא לעבור, אין נגעים באים על עבודה זרה, שהיא מצווה שבין האדם למקום, אלא רק על שפיכות דמים וגילוי עריות. אולם מבין כל שבע הסיבות שצוינו, המפורסמת והמגונה שבהן היא לשון הרע. וכך גם נדרשת תחילת הפרשה במסכת ערכין. אמר לריש לקיש, מהי דכתיב, זאת תהיה תורת המצורע, זאת תהיה תורתו של מוציא שם רע. הרמב״ם בפירושו למשנה מחלק בין חמישה סוגי דיבור, המצווה, הנאסר, הנמאס, הנאהב והמותר. המצווה והאהוב אלו דברי תורה ושבח מעלת המצוות השכליות והמידות הטובות. האסור הוא נבלות הפה ולשון הרע, ואילו על הדיבור הנמאס הנקרא בימינו רכילות, אומר הרמב״ם, כרוב סיפורי ההמון במה שאירע ומה שהיה, ואיך מנהג מלך פלוני בארמונו, ומה הייתה סיבת מות פלוני או עושר פלוני, ואלה יקראו אצל החכמים שיחה בטלה, או אצלנו האח הגדול. חומרת לשון הרע היא גדולה מאוד, כפי שמובא בהמשך אותה הגמרא בערכין. ואמר רב חיסדה, אמר מר עוקבה, כל המספר לשון הרע, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור בעולם. נשאלת השאלה, מה המיוחד בלשון הרע יותר משאר העבירות שציין רבי יוחנן, אשר נגעים באים עליהן? רמז לכך נותן הרמב״ם בסוף הלכות צרת, פרק ט"ז הלכה י', וזה לשונו. הנה דרך ישיבת הליצים הרשעים, בתחילה מרבין בדברי הוואי, ומתוך כך באים לספר בגנות הצדיקים, ומתוך כך יהיה להן הרגל לדבר בנביאים ולתת דופי בדבריהן, ומתוך כך באים לדבר באלוהים וכופרים. התהליך שמסרטט הרמב״ם הוא של עבירה הגוררת עבירה, שתחילתה התחברות עם חבורת ריקים ופוחזים, וסופה כפירה בעיקר. מכאן מובן מדוע לפי רב חיסדה, מי שמספר לשון הרע, אין הקדוש ברוך הוא והוא יכולים לדור בכפיפה אחת, ומדוע גדול כל כך עוונו. פרשת מצורע נקראת לפני חג הפסח, שאחת המצוות המרכזיות בו הוא סיפור יציאת מצרים, מצווה הנלמדת משם החג, פסח בסין. ולכן יש המסבירים זאת בכך שלפני שמפעילים את הלשון לדבר מצווה, כמו דיבור המצווה והנאהב לפי הרמב״ם, יש להיזהר ולהזהיר על שימוש בלשון שהוא רע כגון האסור והמאוס. הערב אנחנו שמחים לארח את הרב דניאל אפשטיין. הרב אפשטיין עוסק בפילוסופיה יהודית וכללית, בהגות יהודית בת זמננו ובפרשנות המקרא. הרב אפשטיין ערך ותרגם כמה מספרי עמנואל לוינס, כתב על הגותו של לוינס, ומלמד במכללת מתן ומרצה במכון לפסיכואנליזה באוניברסיטת תל אביב. רב אפשטיין, בבקשה. כן, ערב טוב. אנחנו נפתח את הלימוד הזה עם שמיעה של קטע קצר, קטע נקרא שיר הציפור, שהלחין ומנגן פבלו קזלס. בבקשה. אז אם כן, ערב טוב. כל מה שאומר עכשיו הוא ניסיון. אני מתנצל כבר מראש, הניסיון לא יכול להתמודד עם המשימה. ניסיון לדובב את התווים הנפלאים של
קזלס. כאשר קיבלתי את ההזמנה, כן, זה היה כבר בשנה שעברה, שנה לבוא לדבר על פרשת מצורע במסגרת של הרצאות על תורה, פרשת שבוע ומוזיקה, לא בחרתי לא בנושא ולא בפרשה, ולכן הייתי גם מופתע והייתי אומר די נבוך. די נבוך איך אפשר למצוא בצורה הגיונית, מתקבלת גם על על הראש וגם על הלב, חיבור בין פרשת מצורע, או כפי שאני אגיד עוד מעט, פרשות, שתי פרשות שבעצם קשורות זו לזו, פרשת תזריע או פרשת מצורע למוזיקה. במצב כזה, בדרך כלל אני פשוט אגיד לכם איך אני פועל. במצב כזה אני לא נותן ללא מודע שלי לדבר, אני לא בוחר, אני נותן לו לדבר, לבחור בנושא, ואחרי זה כמובן אני נמשך אל הלא מודע ומנסה להבין את מה שהוא הכתיב לי. והלא מודע שלי מיד אמר לי כל התורה וכל התור, כן, זה מילים ראשונות בפרשה לקורבן שמקריבה, קודם כל בפרשת תזריע, היולדת שני תורים או שני בני יונה, והמצורע, שזה כבר מצביע על חיבור שגם הוא לא מובן בין פרשת תזריע, פרשת היולדת, לבין פרשת המצורע. עכשיו אני צריך, מפני שזו הפעם הראשונה שאני מופיע כאן במסגרת הזאת, ובכלל אני חושב היו אירועים אבל לא קשורים בכלל ללימוד הפרשה, אני צריך להסביר קצת את המתודה שלי כדי שלא תופתעו יותר מדי. אני לא חוקר מקרא, שיהיה ברור, אני לא חוקר מקרא, אני מלמד פרשת השבוע שנים רבות במקומות שונים, אבל לא כחוקר, ודאי לא כהיסטוריון, וגם לא כאיש הלכה. אני קורא את הפרשה, אני מזמן בעצם מנסה לפעול, לחשוב ולהבין את הפרשה כפי שלימד אותנו פרנץ רוזנצוויג, האומר כי לימוד הפרשה, הרי אנחנו לומדים את הפרשה בזמנה תמיד בצמוד ללוח השנה, כפי שציינת עכשיו קרוב לחג הפסח, אז לימוד הפרשה, אומר פרנץ רוזנצוויג, כמוהו כקבלת איגרת אישית. כל שבוע כל מי שהולך לבית הכנסת, אני לא מתכוון רק ללימוד אלא בשבת, ושומע את הפרשה, שומע, לא לומד אותה אלא שומע, מקבל, אומר רוזנצוויג, איגרת אישית. כלומר הפרשה אמורה, היא אמורה להרעיד איזה מיתר או כמה מיתרים בנפש, והיא צריכה להגיע למקום שבו אנחנו נמצאים. ולכן גם בסוף דבריי אני חושב שהנקודה הזאת תובהר לגמרי, איפה אנחנו נמצאים ביחס לפרשות שנראות כל כך רחוקות מהדאגות הקיומיות, היומיומיות והלא יומיומיות שלנו. אני אתחיל בדרכי, כן, בצורה אסוציאטיבית. כאן אני נשמע קצת לקולו של בובר שמדבר על מילים מנחות, מילים שעשויות להנחות אותנו בלימוד הפרשה, ורשמתי לעצמי כמה מילים מנחות, איתם אני אתחיל. אני קודם אציג אותם בלי הסבר, בעצם רק מתוך שמיעה של החזרה, אפשר לומר משמשת כמין לייטמוטיב, כן, לייטמוטיב בפרשה, ולאחר מכן אנסה להציע פרשנות שלא מבוססת על פרשנות פילוסופית כפי שהיא מקובלת, אלא יותר ניסיון לפתוח את הנושא הקשה הזה, הכל כך מוזר הזה, של בכלל של הטומאה והטהרה, ושל הטומאה והטהרה במקרים המיוחדים האלה של היולדת ושל
מצורע. עצם החיבור ביניהם די בעצם מזעזע, מה, מה ליולדת ולמצורע. אז הנקודה הראשונה היא בעצם כבר מופיעה בתחילת פרשת תזריע. תחילת פרשת תזריע, בפסוק השני נאמר, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר ותמאה שבעת ימים, כי מני דת דבותה תטמא. אז אני כאן קורא את פירושו של רש"י על המילה הזאת, דבותה. תמאה שבעת ימים, כי מני דת דבותה, מה הפירוש דבותה? אז אומר רש"י, דבותה מלשון מדווה. מדווה וחולי, שאין אישה רואה דם שלא תכלה ראשה ואיבריה כבדים עליה. אז רש"י כבר מגדיר את התקופה הזאת, תקופה של אחר לידה, כתקופה של מחלה, דבר שכמובן מקרב את, את הפרשה הזאת, את הנושא הזה של הלידה, מקרב אותו לפרשת המצורע, שאיך שנסביר את הסיפור הזה של המצורע, אנחנו בכל זאת קרובים, גם אם לא נגדיר את זה כמחלה מדויקת שאפשר לתאר אותה במונחים של היום, אבל בכל זאת כל הסימפטומים שמוזכרים כאן מדברים על מצב שמאוד מזכיר לנו מחלה. איך מתבטאת המחלה, המחלה הזאת, וכנראה שזה קשור לכל מחלה אנושית? קודם כל נאמר כאן שהיא היא יושבת בימים האלה, תשב בדמי טהרה וכולי, כן, האישה יושבת והמצורע גם הוא יושב. זאת אומרת המחלה קודם כל מציינת מצב של כבדות, כן, הגוף נהיה כבד, מושך אותנו כלפי מטה, או במצב של ישיבה או במצב של שכיבה במיטה. ומיד כאשר אני מגיע למילה הזאת, אני רוצה להזכיר סיפור, כן, שיהפוך בהמשך של הפירוש שאני אציע כאן לסיפור מאוד חשוב, כדי להבין גם את עניינה של היולדת וגם את עניינו של המצורע, וזה הסיפור של ברית המילה. אני מזכיר לכם, זה טקסט מאוד מאוד ידוע, מזכיר לכם שבספר בראשית, בפרשת וירא, מיד אחרי ברית המילה נאמר שאברהם יושב פתח האוהל כחום היום. הוא יושב כי הוא חולה, אומר רש"י, כן? מחלה של ברית מילה. ברית המילה. אז הנה אנחנו רואים שיש מחלות בריאות, לא רק מחלות של חולים, יש מחלה בריאה, אפשר להגיד, כן, שברית המילה, וכמובן גם היולדת, כן? אלה מצבים שקשורים לחיים וללידה, אבל הם בכל זאת מתבטאים כמו מחלה בישיבה, כן? ואברהם יושב, לא רק אז, אלא נאמר כמה פעמים, הוא יושב באלוני ממרא. עכשיו מיד אחרי זה, בפרשת תזריע, נאמר, אני כאן עובד קצת על ההקבלה הזאת בין תזריע למצורע, נאמר מיד אחרי אזכור הלידה, כי תזריע וילדה זכר, וביום השמיני ימול בשר אורלתו. אז כמובן שהיום השמיני הזה קשור כאן לברית המילה, אז הוא מזכיר שוב את אברהם, כן? בין שמונת ימים ימול לכם כל זכר, אבל הוא גם קשור למה שנאמר בפרשת מצורע. אני מזכיר תחילה את עניינו של המצורע עצמו, כן? שמקריב, אם הוא מוגדר אחרי תקופה של שבוע של הסגר, אם הוא עובר ממצב של טומאה למצב של טהרה, אז נאמר שביום השמיני הוא יקריב את קורבנותיו. כך גם איש או אישה שרואה דם יוצא מגופה שלא, האישה לא בתקופת הנידות שלה, אז נאמר אישה כי יזוב דמה ימים רבים וכולי, ביום השמיני מקריבה קורבן. עכשיו הקורבן הזה, וזה גם אלמנט מאוד חשוב בדברים שאני אביא הערב, הקורבן הזה הוא קורבן מיוחד, נאמר בקורבנה של האישה היולדת, בפרק י"ב פסוק ו', ובמלאת ימי טהרה לבן או לבת, היא תביא בן יונה עוטור לחטאת. בן יונה עוטור,
אבל כך גם במצבו של המצורע בפרק י' ד' פסוק ד', ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות. ומצבו של הזב, מי שרואה דם היוצא מגופו, אז הוא פרק ט"ו פסוק י' ד', בעצם לא דם, זיווה, זה סוג של לך, וביום השמיני ייקח לו שתי תורים, כן? פרק ט"ו פסוק י' ד', ייקח לו שתי תורים. עכשיו מילה נוספת מאוד חשובה בכל הנושאים האלה, אנחנו מדברים על משהו שקשור, על מצב גופני שקשור לראייה, ראייה, כן? ראייתו של התינוק כאשר הוא יוצא מגוף האם, ראיית דם במצבה של האישה הנידה, או ראיית הנגע בעניינו של המצורע. וראייה נוספת שמופיעה פעמים רבות בפרשת מצורע, והוא עניין של ראייתו של הכהן, שקובעת, הראייה הזאת קובעת, תחילה קובעת את מצב הטומאה, ולאחר מכן היא קובעת את מצב הטהרה. פסוקים רבים, כן, מתחילים בצורה הזאת, וראה הכהן, וראה הכהן, וראה הכהן. עכשיו שוב קשר אסוציאטיבי לגמרי, והוא הקשר בין הראיות האלה לבין הראייה. הזכרתי את ברית המילה. ברית המילה, אתם זוכרות, זוכרים, כן, שברית המילה, הסיפור של ברית המילה מופיע בסוף פרשת לך לך, אבל התיאור של אברהם אחרי ברית המילה מופיע בתחילת פרשת וירא. ובפרשת וירא, הפרשה, זה מאוד חשוב לעניין שלי, דווקא קשור לאחד הדברים, אחת הנקודות החשובות שהזכרת, שהצורת תמיד מזכירה לנו משהו שקורה, משהו רע שקורה בין אדם לאדם. אז הנה בפרשת ברית המילה אנחנו מוצאים את אברהם יושב פתח האוהל והוא רואה, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים, וירא וירוץ לקראתם. זה מאוד חשוב, אני עוד אסביר בהמשך את המשמעות של הראייה הכפולה הזאת. יש ראייה כפולה, אברהם ראה והוא ראה פעם נוספת, ואז הוא עשה את מה שהיה צריך לעשות, כלומר לגשת אל האורחים ולקבל אותם. עכשיו בנוסף לראייה אנחנו שומעים גם פעמים רבות על הדיבור בצורה ישירה, דיבורו של הכהן, כן, שקובע שהאיש טהור או טמא, וגם בצורה עקיפה של ברית המילה. הזכרת את המשחק של הדרשנים על פסח פסח, אז הנה עוד דרשה אחרת על מילה, משמעות הכפולה של המילה. אני אסיים את האזכורים האלה והערה שתשמש לנו פתיחה, הייתי אומר, לחלק היותר לימודי ויותר עיוני של הלימוד הזה, והוא שזה מוזכר ברש"י פרק י"ג פסוק ב', הפסוק אומר והובא אל הכהן. אין אדם יוצא מטומאתו בלי הקביעה של הכהן, אבל הכהן לא מסתפק בראייה או ברישום על מסמך, הוא יכול לכתוב על פתק, כן, האיש טהור, עכשיו הוא לאותת, לתת איזה סימן, אבל אומר רש"י, גזירת הכתוב, אין טומאת נגעים וטהרתן אלא על פי הכהן. אין, זה גזירת הכתוב, אין טומאת נגעים וטהרתן אלא על פי הכהן. אז יש לנו עכשיו, אני מסיים את החלק הזה, כן, שבו אני אוסף את המילים האלה, אני עושה מהם איזה זר מסוים, כן, שאנחנו מניחים כאן, מנסים עכשיו להתבונן בו, להבין מה יש בו. בלקט הזה יש בו אפשר לומר משולש, לידה, ברית מילה. ברית המילה כפי שאמרנו מופיעה בתחילת פרשת תזריע, מיד אחרי התיאור של הלידה,
לידה, ברית המילה וצורת. ויש לנו את החיבור הזה בין ראייה שמופיע בכל הנושאים האלה ודיבור. עכשיו אני צריך להתמודד עם נושא בעצם שאין לי פתרון לגביו, מפני שאנחנו מדברים על חוקי התורה. אנחנו מדברים כאן על חוקים, טומאה וטהרה הם חוקים, הם לא מופיעים בתורה כמשפטים, הם ניתנים ונקבעים בלי שום הסבר. כל הסבר שאפשר להציע תמיד צריך להציע אותו בסימן שאלה, ברבון מוגבל, באמת מאוד מוגבל. אין לנו הוכחה שהפירוש הזה הוא הפירוש הנכון, אבל אנחנו יכולים בכל זאת, הייתי אומר, אנחנו לא רק יכולים, אנחנו חייבים. אם אנחנו רוצים להיות נאמנים לעיקרון שקבעתי לעצמי בתחילת הדברים של קבלת איגרת אישית, כאשר אנחנו מקבלים איגרת אישית וכתוב על האיגרת שהאיגרת הזאת היא אישית לחלוטין, רק הנמען רשאי לפתוח את המכתב, רק הוא רשאי לקרוא את המכתב הזה, וכתוב גם צוין שהמכתב האישי הזה הוא מכתב שמגיע אלינו מן השמיים. אז כמובן שנתייחס אל המכתב הזה ברצינות גמורה, ומתוך גם רצון בכל זאת לשמוע איזה מסר, למה נשלח אליי דווקא המכתב הזה. אז כאשר המכתב מכיל פקודות, חוקים בלתי מובנים לגמרי, אני צריך לשאול את עצמי בכל זאת מי ששלח לי את המכתב הזה, והוא יודע שהמכתב הזה עשוי להגיע אליי כאשר לא אהיה במצב של קיום החוקים האלה. אין איש מאיתנו שמקיים אותם. אז אנחנו מנסים להוציא, אפשר לומר, את הגרעין של הסיפור הזה. אז טומאה וטהרה, זה הנושא הגדול, זאת המסגרת הגדולה של החוקים המופיעים בפרשות האלה. בעצם זה פרשה אחת גדולה בשנה שאינה שנה מעוברת. אנחנו קוראים אותם כפרשות שמחוברות זו לזו, וזה מאוד מאוד הגיוני, כן, לקרוא ביחד את תזריעה ואת מצורה, מפני שפרשת מצורה מביאה לידי גמר את מה שכתוב בפרשת תזריעה. פרשת תזריעה, לגבי המצורה לפחות, אז דובר בעיקר על תהליך של הטומאה והטהרה, אבל בפרשת מצורה, עם אזכור כל הקורבנות, אז אנחנו רואים את התהליך הזה מגיע לסיום מסוים והאיש נטהר. אז טומאה וטהרה, קודם כל אני רוצה לומר, אני לא כל כך אוהב את המילה הזאת, אבל אין לי ברירה, אני חייב להשתמש בה כאן. אני צריך לומר שטומאה וטהרה הם קודם כל נושאים דתיים מובהקים. דתיים באיזה מובן? מפני שהטומאה והטהרה קשורה לעבודתם של הכהנים, היא קשורה כולה למקדש, זה פרשה שקשורה למקדש, כן? כאשר התורה מתארת את טומאתה של היולדת, בכל קודש לא תיגע ולמקדש לא תבוא, כך גם לגבי המצורע. אז זה קשור לכהן, קשור למקדש וקשור לקורבנות. אלה נושאים דתיים מובהקים. אבל לא יהיה נכון, לא יהיה מדויק לומר שמדובר על נושאים שהם אך ורק נושאים דתיים. מפני שיש בכל ההלכות האלה, בכל החוקים האלה, יש משהו שמאוד מאוד מאוד קשור לאתיקה. מאוד קשור לאתיקה. את הזכרת אספקט אחד, אני לא אחזור עליו, על כל מה שמוזכר בגמרא וברמב״ם, אבל אני דווקא רוצה להבליט נושאים נוספים שהופכים את הסוגיה הזאת לסוגיה אתית. מפני שדובר כאן על הפרדה, הטומאה בעצם מתורגמת באופן מעשי כמצב של הפרדה, כמצב של בדידות, אבל שאין מטרתו להביא את האדם, את האיש או את האישה להפרדה או לבדידות, אלא דווקא מטרתו להחזיר את האיש, את האישה אל אישה, כמו שאומרים היום, אל בעלה, כן, ולמשפחתה,
ואת המצורע כמובן אל תוך הקהילה. אז הסוגיות של הפרדה עם כל מחזיקי הטלפונים יוכלו לבדוק את מכשיריהם. המוזיקה הזאת מיותרת. כן, מיותרת לגמרי. אז הנושאים האלה של הפרדה וחיבור הם בלב ליבה של האתיקה, במיוחד האתיקה שאני מלמד, כלומר האתיקה שקשורה לעמנואל לוינס, לעבודתו של עמנואל לוינס, כולה עסוקה בסוגיית הפרדה וחיבור. אבל בנוסף לכך, הטומאה והטהרה בגלל הקורבנות המיוחדים האלה, קורבנות של ציפורים, שמענו עכשיו את נגינתו של קזלס, שירת הציפור, שירה, הטומאה והטהרה באופן מפתיע, סוגיות אלה קשורות לשירה. כלומר, התהליך של הטהרה, לא הטומאה עצמה, אלא התהליך של הטהרה. וכאן אני רוצה לציין נקודה ראשונה שקשורה לשירה. שירה כהליכה, כמובן בלב, בנפש, אבל במחול זה גם בגוף, או בשירה שמלווה במילים, אז זה גם בדיבור. שירה כהליכה אל מעבר לעולם. ובמיוחד כשאני מדבר על העולם, אני חושב על העולם במובן של העולם הסופי, העולם שבו אנחנו ביום מן הימים אנחנו נמות, העולם החולף, אל ספירה אחרת, שאני אקרא לה, וזה גם יובן בהמשך מדוע אני משתמש במילה הזאת, אל הלא סופי, הלא מוגמר, שבו, הנשמות יכולות להתחבר באיזשהו רגע שהוא מעל לזמן, רגע של נצח, רגע של מפגש טהור, ואני מדגיש את המילה טהרה, כן? טהרה קשורה לשירה. עכשיו אני חוזר אל האפיונים האלה, מפני שאני רוצה להבהיר כמה דברים בקשר לטומאה, למצב של טומאה. בעיקר בשני המצבים שמוזכרים כאן, מצב של לידה, ותומת המצורע, אבל גם מה שנקרא כאן זב וזבה, כלומר הפרשות שיוצאות מן הגוף. בכל המצבים האלה משהו יוצא מן הגוף. הרי הגוף שלנו שומר עלינו, על מה שקורה בתוכנו, שומר עלינו כמין מעטפת, מעטפת של אור. מצב של טומאה כפי שהוא מתואר כאן, משהו יוצא מן הגוף, זה יכול להיות לך, זה יכול להיות דם, וזה יכול להיות התינוק, כן? שגם הוא מופיע כשהוא מכוסה בדם. משהו שהיה חבוי, משהו שהיה תמון בגוף, ולא רק בגוף, גם מה שמפתיע בסוף הפרשה, כן, זה הנושא של טומאת בגדים בסוף פרשת תזריע, וטומאת כלים, כן, וטומאת הבתים, כן? זאת אומרת, משהו שהיה חבוי או בגוף או בכלי או אפילו באבנים ומתגלה, כן? הוא מתגלה, הוא נפרד, הוא הופרש, הוא תופס מקום ועשוי גם להתפשט כמו בצורת הגוף. אז עכשיו מיד מתעוררת השאלה, אם מדובר באיזה הפרעה של הגוף ובמיוחד של המראה של הגוף, האם הטהרה פירושה החזרת המראה לתיקונו. זאת אומרת, אפשר היה לחשוב שהטהרה זה מין פעולה קוסמטית, כן? קוסמטי, משהו ש מחזיר את הגוף למצבו היותר נאה, יותר יפה. אבל אם כך היה, לא היינו מבינים את מה שקראתי מקודם, האספקט הדתי, התערבותו של הכהן. כן? הכהן הוא לא אסתטיקן, או איך נקרא לזה, כן? קוסמטיקן, כן? שצריך לטפל
בגופו של המצורע, בגופה של היולדת. ההתערבות של הכהן, הקרבת הקורבן, והרי הקורבן בבית המקדש מלווה בשירה, הדיבור המתהר של הכהן, כל אלה נותנים לנו לחשוב שהתארה אינה בדיוק או אינה בכלל פעולה קוסמטית. עכשיו אני רוצה כאן לומר דבר שקצת הייתי אומר נוגד את השכל הישר. אנחנו רגילים לחשוב שהטומאה היא מצב שלילי, זה משהו לא טוב. עובדה שזה קשור, כן, בגמרא, במדרשים או ברמב״ם לדברים שליליים בהתנהגות שלנו, ואנחנו ממילא חושבים, זה נראה כל כך הגיוני לחשוב, שהטהרה, שהיפוכה של הטומאה, היא מצב חיובי. אז כאן אני רוצה לומר משהו שנוגד את ההיגיון הבריא הזה, ולומר שהטהרה היא לא בהכרח מצב אידיאלי. הנה אנחנו מוצאים הלכה מאוד פרדוקסלית בפרק י' ג', פסוק ג', נאמר, הרי אחד מסימני הטומאה זה כתם לבן באור, אז נאמר בפרק י' ג', פסוק י' ג', וראה כהן והנה חיסתה הצורת את כל בשרו ותיהר את הנגע, כולו הפך לבן, טהור הוא. הנגע התפשט באור, כן, הרי סימן לטומאה זה כתם קטן, ועכשיו זה לא כתם קטן, כל הגוף נהיה כתם גדול, כל הגוף לבן, כן? אז הקביעה ההגיונית הייתה חייבת להיות שעכשיו ברגע זה הוא כולו טמא, בלי ספק, לא צריך בכלל לדון בנושא הזה. אבל כאן נאמר שהוא טהור. הוא טהור, אבל מצבו רחוק מלהיות מצב אידיאלי. כן? אנחנו לא רוצים להיות במצב כזה. לעומת זאת, מיד נאמר אחרי זה, מיד נאמר, וביום הראות בו בשר חי, סימן מצוין, כן? יש בשר חי, הוא נטמא. זה מביא אותי לחשוב שהטהרה היא לא בהכרח מצב אידיאלי, והטומאה היא לא בהכרח מצב שלילי. שוב, זה נוגד את השכל הישר, אבל אולי נוכל להבין את זה טוב יותר, אם נבין שכאן הטומאה, המצבים האלה של הטומאה, מה שרצוי לפחות, מה שהכהן מנסה להשיג בבדיקות שלו, זה לתפוס את הטומאה כמצב של מעבר. זה מעבר, מעבר בין מה למה, כפי שראינו קודם, מעבר בין החבוי לגלוי. כלומר, משהו היה חבוי בגוף, רחוק מעיני הבריות, כן? הצורת הזאת עצמה, או במצבה של היולדת, התינוק, העובר, כן? משהו היה חבוי ומתגלה. רש"י אומר את זה יפה בקשר לצורת הבתים, הוא אומר שיש ברכה בצורת הזאת, מפני שמטמוניות, דברים או צרות שהוטמנו בקירות, פתאום מתגלים. אז הטומאה מצב מעבר מן החבוי אל הגלוי, ומה שנדרש כדי לבצע את המעבר הזה, שהוא מאוד חשוב, ואי אפשר יהיה להגיע למצב טוב, למצב חיובי או של לידה או של, אפשר לומר, החלמה או הבראה של המצורע מטומאתו, אי אפשר יהיה להגיע למצב הזה בלי בירור, כן? בלי תקופה של בירור שמתורגמת כאן במונחים של המתנה, צריך לחכות, יש זמן, שבעה ימים או שבועיים או יותר, והסגר, וכמובן הביקורים האלה של הכהן. עד מהי הנקודה המחרת? הנקודה המחרת זה הרגע שבו התמה או האישה התמאה חוזרים למצב של נראות, אבל זאת נראות אחרת, שונה מהנראות הקודמת. זאת נראות בלי הכבדות הזאת של המחלה או של ההיריון. זאת נראות חדשה, משוחרת יותר מן הכובד של הגוף. ממה משוחררת, ממה שאינו מאפשר לגוף לקום, ללכת, או, אנחנו לא שוכחים את המוזיקה, או לשיר, כן?
עכשיו הציפורים, הציפורים של היולדת, של המצורע. אבל עכשיו אני נזכר בברית של אברהם, לפני ברית המילה, וברית בין הבתרים. אז אנחנו שומעים את מה שנדרש מאברהם, את ההכנה לברית בין הבתרים, כן, קח לך עגלה משולשת, עיל משולש, ותור וגוזל. ועכשיו נאמר, אחרי ההכנה הזאת של אברהם, הוא מוותר את הקורבנות האלה, את אותם בעלי חיים, אבל את הציפור לא בתר, כן? ואז הוא עובר בין הבתרים. והתרה המושלמת, אפשר לומר, אם הייתה תרה מושלמת, היא לא המעבר הזה. תרה מושלמת בעצם, מתי, הנה פרדוקס יהודי גדול, מתי אנחנו מדברים על תרה? כאשר מכינים את המת לקבורה, כן? הכנת המת לקבורה, שזה שיא של תומה, כן? כאשר אין שום ולא יכול להיות שום סימן נוסף של חיות ושום תקווה, כן? אז אנחנו משתמשים במילה טהרה. זאת אומרת שהמצב של טהרה מושלמת, רדיקלית, לא מצב אנושי. מצב אנושי אינו סובל את הטהרה הטוטלית, אלא יותר נמצא במצבים של מעבר, כן? תמיד אנחנו מתרוצצים בין החבוי לגלוי. עכשיו אני מגיע לטקסט שקיבלתם כאן, שהוא טקסט מאוד מעניין. זה נכתב על ידי רבי יעקב מאישבציה, רבי יעקב מאישבציה, שהיה חסיד גדול, בנו של חסיד גדול אחר שנקרא מי השילוח על שם ספרו, רבי מרדכי יוסף ליינר, כן, שחי בפולין במאה ה-19. מרדכי יוסף ליינר היה תלמידו של הרבי מקוצק, והרבי יעקב הוא בנו של מרדכי יוסף ליינר. הוא כתב ספרים, זה לא רק ספר אחד, יש כמה ספרים, על התורה, פירוש גדול על התורה, הנקרא בית יעקב על שמו, כן, יעקב מאישבציה. עכשיו מה שעושה, לא נוכל לקרוא את כל הטקסט, אני רק אציין כמה מילים, משפטים, אבל מה שמאוד מאוד מעניין בטקסט הזה, זה שרבי יעקב מאישבציה מחזיר את הסיפור של הטומאה והטהרה אל הקשר יותר רחב, הרבה יותר רחב, וההקשר הזה בעצם יש בו שני מרכיבים. כדי להבין את סוגיית הטומאה והטהרה ואת ברית המילה שמעסיקה את רבי יעקב, אז יש לחשוב על שני סיפורים גדולים, סיפור הבריאה וסיפורו של אברהם, ברית המילה, וספר שיר השירים. כך יתחברו בעצם השירה וההלכות האלה. כן? בעצם יש, הוא מתאר בקטע הזה, אני מסכם לכם, כן? יהיה לנו קשה פשוט לקרוא את כל הטקסט, אבל הטקסט הזה מבוסס על קטע מספר הזוהר שמופיע בתחילת הדברים, לפחות את זה אני אקרא, כן, את השורות הראשונות, מספר הזוהר האומר, רבי חייא הפתח, כן, זה הטור הימני, רבי חייא הפתח, הניצנים נראו בארץ, את הזמיר, סליחה, הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו. אז מסביר ספר הזוהר, הוא אומר, הניצנים נראו בארץ, אני מתרגם מיד לעברית, זה כתוב בארמית, כאשר ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, הוא נתן באדמה את כל הכוח הראוי לה, הכל היה נמצא באדמה, כלומר הכל היה טמון בתוך האדמה, ולא יצאו הפירות לאור עולם עד שנברא האדם. כיוון שנברא האדם, הכל נראה ראוי לצאת לאור עולם, והארץ נתנה את פירותיה וכו'. וכך גם השמיים נתנו את כוחם לארץ כאשר בא האדם, כמו שנאמר, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ וכל עשב השדה טרם יצמח. רבי יעקב לוקח את הפירוש הזה שמחבר בין ברית המילה לבין שיר השירים, ספר שיר השירים.
הוא מתאר לנו שני מצבים של הבריאה, שני מצבים של העולם. ומיד תשמעו ששני המצבים האלה הם בעצם מצבים שחוזרים כל הזמן בחיים שלנו. מצב ראשון, המצב שלפני בריאת האדם, הוא מתאר את העולם כעולם דומם. העולם דומם. כאילו כל יצור ויצור היה איזשהו אטום של יצירה שמכונס בתוך עצמו. כלומר, זה מצב של אגוצנטריות קוסמית בתוך הקוסמוס. וזה בעצם מקביל לפרק הראשון בספר בראשית, כן, שבו אמנם האלוקים בורא את העולם, אבל אין עדיין מטר, אין גשם, אין פריחה, הדברים נמצאים, אבל הם נמצאים עדיין בתוך האדמה. וכל התיאור הזה נכתב אך ורק עם שם אלוהים, שהוא מידת הדין. עכשיו, המצב השני, מצב של אחר בריאת האדם, סליחה, זה מצב של דיבור. מה אדם מביא לעולם? הוא מאפשר לדברים להתחבר. ובלשונו של רבי יעקב, הוא אומר את זה בכמה מקומות, כאן בקטע הזה, הוא מדבר על מצב של התקללות. הוא אומר, טוב, אני לא חפש את זה יותר מדי, הוא אומר, כן, הנה אני אקרא עמוד 134 רק בתחילת הדברים, בטור השני, למעלה, כן, בטור השני, כשהוא מסביר את הזוהר, הוא אומר, העניין בזה דראשית בריאת העולם היה בשם אלוהים, שמזה השם יתחייב גבולים, הגדרות, הגדרות בעולם, לכן לא התקללו, כן, זה בטור השני, עמוד 134. ולכן, כי לא התקללו הברואים זה בזה מגודל יראתם, כי כל פרט מהבריאה מדוגלת, מצוינת לעניין מיוחד, שעל ידה יתחאה כבוד שמיים בעניין מיוחד, וכל זמן שלא נתגלה שם הוויה, שם השם, לחללם יחד, בעיקר ושורש אחד, לא רצו להתערב זה בזה, כי לא היה בהם עוד כוח ההתקללות, כל אחד יסתפק בקו שלו ובחלקו וכו'. זאת אומרת, המצב השני, עכשיו האדם ישים קץ למצב הזה, רק הוא יכול לעשות את זה, את ההתקללות הזאת. עכשיו המצב הזה מסביר לנו רבי יעקב בהמשך, שהמצב הזה של הופעת האדם, זה רק התחלה של הסיפור, שמגיע, אפשר לומר, לדרגה גבוהה יותר, עם ברית המילה. מפני שברית המילה, עם ברית המילה, בניגוד למה שאנחנו רגילים לחשוב, אנחנו חושבים תמיד במונחים של חוק, של קריטת ברית, ואנחנו לא מבינים שהתיקון של הגוף, שלא מתבטא רק בברית המילה, בכלל ההלכה, אפשר להתייחס אל כל ההלכות, גם דיני הכשרות, האכילה וכולי, וכל מה שקשור לטומאה וטהרה, כאפשרות בעצם לתקן את הגוף גם במובן האתי של המילה. זה מתבטא בצורה מאוד חזקה אצל אברהם, מפני שמיד אחרי ברית המילה, העיניים שלו נפקחות, והוא רואה את מה שלא ראה קודם, את מה שאנחנו הרבה פעמים לא מסוגלים לראות, על זה כותב באמת הרבה עמנואל לוינס, על הדבר הזה, על האטימות הזאת, כאשר אנחנו שקועים בתוך עצמנו, שקועים בעניינים שלנו, במה שחשוב לנו ומה יותר חשוב לנו, אם לא האגו היקר שלנו, כן? אז ברגע שאנחנו כל כך שקועים בתוך עצמנו, אנחנו לא מסוגלים לראות את האחר, כן? וזה בדיוק מה שקורה לאברהם. ואפשר לומר שכל הסיפור הזה, כל התיאור הזה של אברהם שקם למרות חוליו, והוא רץ אל האורחים, והוא מפעיל את כולם, והנה נמצאת אשתו, מופיע שרה, ומופיעים נערים וכו'. כל בית אברהם בעצם עומד כאן על הרגליים כדי לקבל את האורחים. אפשר לומר, הגוף הזה שהיה שקוע בתוך עצמו, מתחיל לשיר, להתנגן, מפני ששירה זאת ההליכה הזאת, כן? זאת הפתיחות הזאת, כאשר הגוף נפתח. עכשיו אפשר לומר שכאן מתבררת לנו, אני חושב שזו הזדמנות אמנם מאוד קצרה בשבילי לגעת בנקודה הזאת, אבל היא מאוד חשובה. אנחנו לרוב לא מסוגלים לראות קשר כלשהו בין הלכה לשירה. הלכה נראית עניין של קודים,
כן? זה סעיפים יבשים בתוך קודים, מותר, אסור, והרבה יותר אסור מאשר מותר, אסור, אסור, אסור וכו', כן? אז שירה מדברת על חופש, היא מדברת על תנועה, היא מדברת על חיים. הקשר בין שירה למוזיקה הוא אולי מובן כאשר אנחנו מבינים טוב יותר למה ההלכה רוצה להביא אותנו ומה המוזיקה השירה נותנת לנו. הייתי אומר, וכאן אני נעזר לא מעט בתיאורו הנפלא של פרוסט, כן, של מרסל פרוסט בספר בעקבות הזמן האבוד. מרסל פרוסט מדבר על מוזיקה. אולי זה אחד התיאורים היפים ביותר, הנפלאים ביותר של מוזיקה. מי שקורא, מי שאוהב את פרוסט, כן? אי אפשר להיות מי קורא פרוסט בלי לאהוב אותו. כן? אז מי שאוהב את פרוסט, מי שקורא את פרוסט מתוך חיבה, במיוחד אנחנו התברכנו בעברית בתרגום הנפלא של הלית ישורון, כן? תרגמה, הציעה תרגום כל כך יפה לפרוסט, אז זוכר שאחד המוטיבים הגדולים של הספר הזה הוא מה שנקרא הפרזה הקטנה. פרזה הקטנה זה סונטה שסואן, כן, אחד הגיבורים של פרוסט, שומע, והפרזה הקטנה הזאת היא בעצם קשורה לאהבתו, אהבה נכזבת של פרוסט. היא קשורה לגעגועים, היא קשורה אפשר לומר, אחד הביטויים הקשים של הסופיות שלנו, שלכל דבר יש קץ, והמוזיקה היא בעצם רגע של חסד. זה רגע של חסד, ופרוסט מתאר את זה בעצם כדו-שיח. זה דו-שיח בין הכלים, זה דו-שיח בין העולמות, זה דו-שיח בין המנגנים והקהל, ומה שעוד יותר יפה זה שבמוזיקה אף אחד מאיתנו, גם אם אנחנו שומעים מוזיקה לבד, אף אחד מאיתנו אינו לבד. אנחנו מכפילים את עצמנו, אומר פרוסט במוזיקה. ואפשר לדבר, אם התומה היא מצב של הפרדה ובידוד, אפשר לומר שהמוזיקה זה מצב של מעורבות. זאת מעורבות. ואני מאוד שמח לגלות בשפה העברית, לגלות שהמילה מעורבות, מה שרבי יעקב קורא התקללות, כן, התחברות, התקללות, שקשורה להופעת שם הוויה, המעורבות מזכירה לנו את הערב, קולך ערב, כן? מעורבות ערבה, מעורבות מעבר לבטירה, מעורבות מעבר לעולם המבוטר. אז פרוסט הוא בעצם שכותב את הספר בעקבות הזמן האבוד, שזה מצבי עכשיו, כן? בעקבות הזמן האבוד שהולך לאיבוד, שנאבד, פרוסט בעצם כותב גם ספר אחר בתוך הספר הזה בעקבות הפרזה האבודה, כי ברגע ששמענו את המוזיקה היא כבר עבדה לנו. והפרזה הזאת אומרת אהבה, היא אומרת חיבור, היא אומרת שאת האהבה אתה לא יכול בעצם לרכוש אותה, להפוך אותה לקניין, לרכוש. אתה לא יכול להפעיל עליה בעלות, אתה יכול רק ללכת אחריה, ואתה נמצא עם השירה, אתה נמצא במצב של הציפור, כן? יש לנו את התיאור הזה שהוא תיאור מאוד מרגש בעצם בתארתו של המצורע. הוא מביא שתי ציפורים, האחת שחוטה, דמה נוטף, והשנייה משוחרת, כן? היא עפה לאי שם, וזה אני חושב מבטא יותר מכל, כן? שתי הציפורים האלה הם מבטאים גם את הגעגועים שבשירה וגם את ההתמודדות של ההלכה עם מצב התומה, שהוא המצב אפשר לומר הטבעי ביותר שלנו, והציפור האחרת המשוחרת מבטא את שאיפתנו, שאיפתנו לטוהר, שאיפתנו לגאולה, שאיפתנו האנושית כל כך לחופש. עכשיו נותרו לי 5 דקות, נכון? אז ב5 דקות האלה ארשה לעצמי, אפילו 8 דקות, אז זה יספיק לי להביא לכם כמין כעוד סיום שיר, כן? שיר עתיק, אני חושב כמעט 200 שנה יש לשיר הזה,
שיר מהדור הראשון לחסידות חב"ד, ושיר שבעצם מסכם, כמו ששמענו את קזלס בהתחלה, אני לא מתחרה איתו, אני פשוט רוצה לשיר לכם את השיר הזה כפי ששרים אותו החסידים, אז הם בדרך כלל לא מבקשים מחזן, אני לא חזן ואני לא אתחזן, כן? אני רק אשיר אותו כפי שהוא נשמע אצלם בדרך כלל. אני רק רוצה להוסיף שהמשורר רילקה כתב באחד השירים הנפלאים שלו, כתב את המילים אי שם בלא מוגמר, אי שם בלא מוגמר, והפילוסוף היהודי הצרפתי ולדימיר ז'נקלביץ' כתב ספר שנושא את השם הזה, אי שם בלא מוגמר, והוא מסביר שבמילים האלה מבטא רילקה בעצם את מהותה של השירה, את מהותה של הנשמה, כן? הנשמה שלנו הכלואה, כלואה בגוף, כן? כבדה בגלל המשקל של הגוף, כן? בגלל כל מה שמושך אותנו כלפי מטה, שזה כמובן ההליכה של הגוף אל האדמה, אל הקבר, אל המוות. אז הנשמה שואפת להשתחרר מן הכבלים האלה, והיא לא מוצאת ביטוי יותר נאות ויותר נכון מאשר בטהרה של השיר. תודה. תודה רבה לרב דניאל אפשטיין. ערב טוב, חודש טוב, שבוע טוב לכולכם.